מה זה? אומר יוסף לאשת פוטיפר, שבעלך הכל הוא נתן בידי, אינו יודע מאומה בבית הזה, הוא נותן בי אמון, אז אני אעשה לו דבר רע כזה, לקחת לו את אשתו? או, זה חטא גדול. קושיה. ואם פוטיפר לא היה נותן הכל בידו? ואם פוטיפר היה מתעלל בו ולא עושה לו שום חסד, אז מותר לו לנעוף? ואיזה טיעון זה? תשובה, דילגנו את ההתחלה. בהתחלה כתוב וימאן. קודם הוא סירב. הוא אמר לא. אחר כך הוא הסביר. הוא הסביר דברים שהיא יכולה להבין. אבל קודם הוא אמר לא. יתר על כן, על וימאן יש על שלט וימאן. כלומר, לפעמים אדם מגיש מיעון נימוסי. אתה רוצה כוס תה? לא, תודה. לא, זה לא מפריע, בבקשה, כוס תה. לא, לא צריך לטרוח. לא, ממילא אני מכין. טוב, תודה. זה נימוסי. אז, אבל פה זה לא נימוסי. פה זה לא, לא, לא. ואחר כך הוא הביא הסברים. אז, בעלי המוסר למדו מכאן כלל גדול במלחמת היצר, לא להיכנס ליצר הרע, איך הם קוראים לזה? בנויסה בנויסן, במסע ובמתן. אין מסע ומתן. אתה מתחיל איתו מסע ומתן, אתה אבוד, כי אתה תגיד ליצר הרע, בגלל הנימוק הזה, נימוק הזה, אז הוא ימצא לך חריגות לנימוק, ואז תחטא. לכן, בלי נימוקים, לא נכנסים ליצר הרע בנושא ובנותן. אלא אומרים לו, לא. אחרי שאמרת לא, אפשר לחזק על ידי הסברים. ודאי, תמיד טוב. גם המהר"ל, נתיבות עולם, נתיב כוח היצר, הוא מביא מהסוגיה של היצר הרע, שבהתחלה דומה להלך, אחר כך דומה לאורח, אחר כך דומה לאיש. משלים לקוחים, למשל כבשת הרש. בהתחלה, היצר הרע הוא הלך. אתה פוגש אותו. והקראי. אז היצר הרע מציע לך משהו. מה יש? מה אתה מפחד? לא צריך לפחד. צריך להתמודד. אני אדבר איתו. אזמין אותו הביתה. הרי הוא אורח, אני בעל הבית, ואחר כך הוא איש. הוא כבר בעל הבית, הוא משתלט על כל המערכות.
לכן, פוגשים את היצר הרע ברחוב, בכל מקום, מיד מפנים את הראש שם המקום. גם בספר דרך חיים, דרך החיים, של רבי חיים ויטל. ככה הוא מסביר מה שהשם אמר לנחש. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. אם היצר הרע יתפתל לך מסביב לעקב, אתה במצב ויש. אלא הוא ישופך ראש. הוא ימחץ לך את הראש. מה זה למחוץ את הראש? הראשית. בהצצה הראשונה של יצר הרע, מוחצים אותו מיד. לא נכנסים למסע ולמתן. אז הבאנו הוכחות מבעלי המוסר, מהמהר"ל, מרבי חיים ויטל, על היסוד הגדול הזה. יצר הרע דופק בדלת, אתה מסתכל בעינית, רואה שזה הוא, מרוקן דרך הדלת את כל המחסנית. זה הבדיחה. אמר הארנב לשאר הארנבים, למה אתם בורחים מהשואלים? לא צריך לברוח, צריך להתמודד. אני הולך להתמודד איתם ולתקן אותם מבפנים. אמרו לו, כן, מבפנים. יש גם בדיחה בית. אחד הלך לצוד ביער, ראה דוב, כיוון את הנשק. הדוב אמר, מה אתה עושה? אני מתכוון לחסל אותך, כי אני צריך פרווה לחורף. אמר הדוב, צירוף מקרים, גם אני התכוונתי לחסל אותך, כי לא אכלתי זה כמה ימים. אמר הדוב, תראה, לשנינו יש דרישות לגיטימיות. לכן אני מציע שנפתח במסע ומתן בלי תנאים מוקדמים ונגיע להסכם צודק ובר קיימא שלוקח בחשבון את האינטרסים הלגיטימיים של שני הצדדים. זה היה נראה לצייד שהתלווה לדוב למאורתו, אחרי שעה קלה יצא הדוב לבדו, הכל בא על תיקונו. הדוב הייתה לו ארוחה בפנים, ולבפנים הייתה פרווה בחוץ. הרי הסכם צודק ובמיוחד בר קיימא. ולכן, היצר הרע לא נכנסים איתו בנושא ונותן. ולא עונים לשאלות בעצם למה, לא למה, למה. זה עניין אחד. אבל יש כאן עניין יותר עמוק. והוא שכשאדם חוטא, הוא עושה שתי עבירות. אולי הוא עושה כמה. קודם כל הוא עושה עבירה. הוא עובר על רצון השם. אסור לעבור על רצון השם. חמור מאוד. אבל הוא עושה עוד משהו. הוא מחליש את הדבקות האלוקית. כל עבירה מצננת, מלכלכת, מנתקת את הדבקות האלוקית. ואדם נמצא בזה העולם בשביל דבקות אלוקית. גם הפרט וגם האומה. ואחר כך כל המין האנושי. ואחר כך כל ההוויה. אבל נתחיל בפרט. אפשר לקרוא לזה דבקות אלוקית. אפשר לקרוא לזה להתענג על השם. אפשר לקרוא לזה ללך אחר השם. זו המטרה. עכשיו, כשאדם עושה עבירה, קודם הוא עשה עבירה, בית הוא יתרחק מריבונו של עולם. על העבירה הוא יקבל עונש. אבל העונש הכי גדול שהוא מקבל
זה שהוא מתרחק מהשם. וכאשר אדם עושה תשובה, הוא צריך לעשות תשובה על העבירה, על התוצאות וכו' וכו', וגם צריך לעשות תשובה כדי להידבק יותר אל ריבונו של עולם, לעומת מה שהוא החליש. גם הדבר הראשון, גם הדבר השני. והמסע והמתן, והטיעונים והדיונים, זה החלשת הדבקות האלוקית. עצם השאלה, למה לא? מה זאת אומרת למה לא? צריך להסביר למה יוסף אסור לו לעשות דבר כזה? עצם השאלה, גם אם הוא יענה כל הנימוקים שבעולם, עצם הבאת הנימוקים, כאילו צריך נימוקים, זה כבר החלשת הדבקות בשם. כך כתוב בספר, שכחתי שמו, בית אלוקים למביט. זה ספר בית אלוקים למביט, הוא מסביר את זה. שהכי חמור בכל חטא, זה אובדן הדבקות. ועל יסוד זה אנחנו אומרים, פה, אומנם הוא לא חטא, אבל במידה מסוימת הוא איבד את הדבקות בשם. שזה ההפך ליוסף הצדיק, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. לכן, חכמים אמרו, אסור להסתכל פני אדם רשע, אסור לקרוא דברי כפירה, אבל אני קורא דברי כפירה כדי להשיב, אבל אתה מתלכלך כדי שכאשר אתה נוגע בהם. אז אמר הרמב״ם, הרמב״ם זה כדי להציל, מה אתה רוצה ממנו? אדם יש לו לכלוך, צועה, הוא מקנח, משפריץ, וגמרנו. הוא לא לוקח את זה ביד, אז למה האחות בבית החולים לוקחת את זה ביד? אז מה אתה רוצה מהאחות? זה המקצוע שלו, היא צריכה לנקות את הבן אדם, לנקות את הבן אדם, היא מתלכלכת, אז היא עושה מצווה גדולה. אז הרמב״ם זה המקצוע שלו, לנקות את הלכלוך, אז הוא מתעסק בלכלוך, כדי להציל אנשים שהם בתוך הלכלוך. אבל מי שלא בתוך הלכלוך, למה אתה נוגע בלכלוך? אז יש לכלוך של עבירה במעשה, יש לכלוך של עבירה במחשבה וכולו. יש לכלוך של הרהורים רעים. אדם אומר, ראיתי כל כך הרבה סרטים מלוכלכים, כל הזמן זה עולה לי לראש, אפילו בתפילה, אפילו בלימוד. מה לעשות? כלום. תדחה אותם על הסף. ככה כתוב בספר התניא. אדם הוא שליט על המחשבות. אלא אם כן הוא חולה נפש. אז הוא מסכן, הוא לא שליט על המחשבות. אבל אנחנו לא חולה נפש. אדם שליט על המחשבות. אגב, הוא מביא שם בלתניא, אל תגיד כמו הטיפשים האלה שאומרים, אדרבה, הבאות מחשבות, בזמן התפילה והלימוד, צריך לקחת אותם ולהעלות אותם. וזה שטויות, אומר בלתניא. אם בלתניא אומר, אל תאמין לשטויות האלה, סימן שיש אנשים שכן מאמינים לשטויות האלה. וגם לפני כן, שם תעצבי וכו' וכו'. לא, צריך לדחות על הסף. מיד, תוך שנייה. הוא מביא את הסתירה הידועה. בלתניא, שהרהורי עבירה זה אסור. מסכת קידושין, סוף פרק א', למתת. אסור לערער, וגם עוד מקומות. אבל כתוב בגמרא בבא בתרא, קוף חב וב, קוף חב דלת,
שלושה דברים אין אדם ניצל מהם בכל יום, הרהורי עבירה. אין אדם ניצל, סתירה בסוגיות. אז המערש"א דן בזה, בספר התניא הוא אומר, תלוי, הרהור או מחשבה? מחשבה זה רצוני. הרהור זה לא רצוני. קופץ הרהור, תחי אותו על הסף, אין לך עוון. יש לך אפילו מצווה שדחית אותו. כמו שכתוב בקידוש למתת, ישב ולא עשה עבירה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה מצווה. הנה עכשיו, אני לא אוכל חזיר, אני לא, אני... לא, עבירה שהיצר תקף והוא דחה, זה כמו במצווה. אז אם בא ערעור ואתה דוחה אותו על הסף, מצווה. אם בא ערעור ואתה אומר, או, זה ערעור מעניין, בוא אליי ערעור נחמד, שב אצלי על כף היד, אז זה כבר עובר על לא תטור אל אוהבכם. אותו דבר הרהורי כפירה, אותו דבר הרהורי עבירה. אדם אומר, באים לי הרהורי כפירה, תדחה אותם על הסף. לא, לא צריך להתמודד, כן, כן, כן. בפנים, בפנים להתמודד. דחה על הסף. ככה כותב הרמב״ם. הלכות עבודה זרה, פרק ב', הלכה ב' וג'. לא רק עבודה זרה, אסור לחשוב. לא. אני חושב, דברים של עבודה זרה, לא כדי לעבוד עבודה זרה. אני מתעניין. אומר הרמב״ם, תעשה טובה, אל תתעניין. אין מה להתעניין. ואומר, לא רק עבודה זרה, גם הרהורי כפירה. איך אתה יודע שאתה תתעניין ותתמודד? אולי הרהורים הם חזקים ממך? אולי אתה לא כזה חזק? אולי אתה לא הרמב״ם? איך הרמב״ם עסק? אמרנו, הרמב״ם. הוא רופא, הוא אחות, הוא צריך להתעסק בלכלוך, אחרי זה יכול לרפא. אבל אנחנו לא צריכים להתעסק. ולכן הרהורי עבירה דוחים על הסף. הרהורי כפירה על הסף. הרהורי, לא יודע מה, כל ההנאות, כל הפיתויים של היצר הרע דוחים. היו גדולי העולם. כשהיה בא יצר הרע, היו צועקים עליו, לך מפה! כמובן, לא בנוכחות אנשים, שחשבו שיש להם בעיה. אם היו אנשים, היו צועקים בשקט, שאף אחד לא ישמע, צועקים במחשבה. היו גדולים שהיו מעבירים את היד על המצח, כאילו, מוחקים את זה. רבי משה קורדוברו, היה יושב כל הלילה, כותב פירוש על ספר הזוהר. כשהיו באים אליו הרהורי עבירה, היה שורף אותם בשם המפורש. טוב, זה לא מדרגה שלנו לשרוף, אבל היה שורף אותם על המקום. כל אחד לפי שיטתו. לבטל אותם לגמרי. לכן, מה שיוסף, זה המומחה העולמי למלחמה נגד היצר הרע. גם אברהם, יצחק, יעקב, אבל יוסף. הוא מלמד אותנו את היסוד הזה של הדחייה על הסף. אין מסע ומתן. אין מסע ומתן עם מחבלים. יש מחבלים, יורים. שואלים, למה שמעון ולוי עשו בעורמה? הרי אנשי שכם רצו לעשות משא ומתן. נמול, זה נמי הגנה. אומר הרב שמשון לרפאל הירש, אתה עושה משא ומתן כאשר דינה שבויה אצלכם? עושה משא ומתן תחת אש? קודם תחזירו את דינה? אז נדבר. אין מסע ומתן, יורים, וזהו. ככה זה בעולם המעשי, ככה גם בעולם הרוחני. כן. איך בימה אין להסתדר עם הפירוש הזה, ויכול לעשות מלאכתו? אז יש
יש אומרים לבוא לעשות מלאכתו, מלאכה, אני לא יודע מה, הנהלת חשבונות, אין קשיא. יש אומרים לבוא לעשות מלאכתו, הוא בא לעשות עבירה. כלומר, הוא התפתה לעשות עבירה. והוא הגיע. אז הוא מקשים קושיה. הרי אסור לדבר לשון הרע. ואם מלאכתו זה יכול להתפרש מלאכת כפיים או עבירה, אז למה לפרש עבירה? במיוחד שהפשט של המילה מלאכה זה מלאכה. לא. זה מראה עוד יותר את הגדלות של יוסף. שאף על פי שהוא בא כדי לעשות עבירה, הוא התגבר. כי הרי זה קורה לבן אדם שהוא נכשל בעבירה. אלא רוב האנשים, כשהוא מתחיל להיכשל בעבירה, הוא לא מצליח לעצור. והוא עצר באמצע. זה הגדלות שלו. אבל הוא בא לעשות עבירה לפי הפירוש הזה. הוא נכשל. הוא נכשל בחטא. בפועל הוא לא נכשל. אבל הוא רצה לחטוא. מה? אז זה מה שאמרנו, התגבר. הוא בא לעשות עבירה, ותפס את עצמו ואמר לו, בשום פנים ואופן. אגב, בספר המבית, בספר בית אלוקים למבית, הוא אומר, לגבי מה שאדם התרחק מהדבקות האלוקית על ידי החטא, וזה מה שכואב לו, עצם הכואב הזה, זה כבר מחזיר דבקות אלוקית. עצם הרצון שלו להחזיר דבקות אלוקית, זה כבר מחזיר דבקות אלוקית. זה יסוד שגם נמצא הרבה בספר אורות התשובה. עצם הרצון לתקן הוא כבר תיקון. לא תיקון שלם מלא מדרגות עליונות, אבל הוא כבר תיקון הדבר הזה. עד כאן היום.